היו זה בלגן, לבעלי רכב חשמלי האפליקציות הגיעו עד כאן. מזל שיש את ריבו, על מפה אחת אפשר לראות את כל המי ומפה. דירוגים, שעות פתיחה, קבל זמין ומחיר, להחליט איפה להתאים זה מהיר. אם זה בתאינה ברשתות מוכרות, עם חשבונית אחת שמרכזת את כל התאינות, או בתאינה ציבורית, צורקים את הברקוד וטוענים בצ'יק, ואפילו רשת חברתית, מתוך מאות תחנות אפשר לבחור להתאים בעמדה ביתית. יש גם צ'ופ אוניברסלי, אז לא חייבים להתאים מהסלולרי. עשו את ריבו עוד היום, זה יחזור לכם אנרגיות.